נקליט ונראה מה יעלו שלנו. אם אני אכתוב גוקו, בואו נראה מה זה ייתן. זה ככה, ואיפה גוקו? הנה, מכוער. ואם אני אכתוב את השם שלי, הנה, ובגלל שבפורטנייט קוראים לי ארי, אבל עם שתי איי, ואז 0707, אז אני אעשה אפילו עוד אי. וואו, מה זה הלוק הכי גרוע שראיתי? אבל. אוי. ובוא נראה. מה? מחזיק מפתחות של טבסקו ואני לא אוהב חריף. תעשו סוף בלייק עכשיו. דחוף. סוף בלייק.